אל תצלמו את הסוכה שלכם או אורחים בסוכה שלכם ככה. עדיף תצלמו, נראה לכם איך. צלם את הסוכה מבחוץ, איך היא נראית. יש לי פה ענף מעניין, ותראו איך אני מצלמת. אני מכוונת את הטלפון למעלה מעל הראש שלי, כן? של הסוכה, ככה. בפריים הבא אנחנו נצלם בפנים. אני כאילו מציצה מה יש בפנים. אני מחזיקה את הטלפון ככה ומוזיזה, ככה שרואים את האורחים שלך. השמש מצבצת יפה, גם זה אני מצלמת, זה יפה. ועכשיו בואו נצלם את עצמנו בתוך הסוכה. תראו איך אני מצלמת ילדה שהיא מציירת. מאחורי הכתף שלה אני מצמידה את הטלפון, מצלמה על X3. יש לנו קישוטים יפים בסוכה, בואו נצלם אותם גם. ככה אני מחזיקה את הטלפון ועושה מין סיבוב כזה, ככה. ועכשיו אני רוצה שאני יושבת עם הילדה ואני מצלמת אותנו מהצד. איך אני עושה את זה? יש לכם מגן בטלפון, אתם מורידים אותו, מצמידים אותו ככה. יש לי פה כיסא, מפה רואים אותנו משם. אני שמה מצלמה על X2. תראו חברים, זה רק נראה שלצלם זה קשה, זה ממש לא קשה. תחזרו לשיעור שהכנתי אותו עבורכם, איך לצלם סרטון אסתטי ויפה, כזה שגם מתבלט וגם מוכר. תרשמו לי בתגובות מילה שיעור ואני אשלח לכם אותו.